תשלח את ילדיך לבית ספר שמנהל רם כהן בעתיד ה... לא, אני גם מקווה שהוא לא ימשיך להיות מנהל בית ספר. תפעל, רגע, תפעל למניעת המשך העסקתו בניהול. אני לא חושב שהוא צריך, אני חושב שבסך הכל רם כהן, אוקיי, בסדר, הוא פרובוקטור, יש כמו ששר החינוך אמר, מעל 5,000 מורים ומנהלים, אני לא יודע, תראה, יש פה בעיה, משרד החינוך, אם הוא לא מסוגל להתמודד עם כזה פרובוקטור ולהוציא אותו, אז באמת יש פה בעיה. עכשיו, זה נורא נחמד להציג את הדברים כרגע באופן סטרילי. בפוסט שהוא כתב בפייסבוק, הוא הזכיר בנשימה אחת את זיוויה לובטקין, לוחמת הנאצים מגטו ורשה, לאהד תמימי, שזה... אם הייתי פסיכיאטר, הייתי מסוגל להתמודד עם הטענה הכל כך הולנית הזאת. יש פה בעיה שהיא מאוד... בוא, אתה רוצה להתנהל פה דיון ענייני, תנהל דיון ענייני, אתה רוצה להתנהל בצורה כל כך נמוכה? אני אסביר לך בדיוק מה הבעיה. אז תתנהל בצורה נמוכה. אז אני אסביר לך בדיוק מה הבעיה. בוא, רק תשתדל להשתמש בשפה יותר גבוהה, כי אתה לא נמצא פה כרגע ב... מבחינתי בתוך איזשהו ורטיגו ערכי, ואין לך מושג על מה אתה מדבר. תמימי הזאתי, כן, בת למשפחה, חמולה של רוצחים שרצחו אנשים, והזכרנו את זה לא פעם אחת ולא פעמיים, את הפיגוע בסברו, שחמולה תמימי מעורב ועוד הרבה. עכשיו, הילדה הזאת, אם צריך להשוות אותה למשהו, זה לא לצביעה לובטקין שלחמה בנאצים, זה לנוער היטלר שהיה שטוף מוח ולמד לרצוח אנשים. תמימי הזאתי קורבן של שטיפת מוח, של חברה מושחתת. אתה כאיש חינוך צריך לדעת לזהות בין טוב לרע, אור וחושך.